Buenos días, Itzik Ben Ezra. ¿Cómo? Orna Ben Ezra. Bienvenidos a Yerushalayim. Muchas gracias. ¿Dónde naciste? Nací en Cairo. Mi padre nació en Saloniki. Y mi madre nació al Cairo. Mi nono se nació en Turquía, en Internet. Y el otro nono en Çanakkale. Ah, en Çanakkale. Sí. Las dos nonas nacieron a Saloniki. Mi nono hizo la armada en Turquía. ¿Era asker? Era asker, era oficial. Kesher. Y se llamó. Y después él abajo se fue a América y de América retornó a Grecia, se casó con mi nona y abajo él hizo. Y después yo vine en Israel con mi padre. ¿Tu mujer sabe español? No, mi mujer no sabe español. ¿Sabe cantar o no, una cantica en latino? אני יודע, כן, לתורה, אוקיי, אוקיי, אוקיי. מישיקה לדירה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. קונל פעמי גזו, יל עבריקל פצ'ו. עוד וזי זד אל דיו. עמל דר ללי דל דיו, כל דיו כתב ועדרה, עתי יעתו מעדרה, אי עתו סיניור, כזום ונדי דיו. אי עלק ומעדרה, כתערי סיביו. Okay. זה היינו שרים לילדים, שהם היו קטנים. את זה שרנו לילדים שהם היו מאוד קטנים. ¿Saben español, tú ellos? Cuando estaban chicos, sabían un poco, pero ahora entienden hasta la grande. Los otros no saben nada. Nada. Ahora moro a Motskin y vinimos aquí a sentir un poco de ladino. מדע אין דנו סינתי. תו לבורס? לא, סיין פנסיה. אני עובדת, ואני מצטרפת לאיציק לחוג, ללדינו, התחלנו ללכת ביחד. אז אני כן קוראת לדינו מהספר של רחל סורנו. רחל קוראים לה? מטילדה סורנו. מטילדה סורנו, סליחה. בלי להבין הרבה, ויש את התרגום בעברית, אז אני קוראת וזה את הסיפור בעברית, ואחר כך בלדינו ובקורס, בחוג. אני כן קוראת בלדינו, כי קל לקרוא את המילים. אני מקווה שלאט לאט אני קצת אדע יותר. כי אין לי אוצר מילים, קשה לי עם ה... אני שומעת קצת, אבל את לא ממוצא של... מאיפה את? מאיזה מוצא? אני ילידת הארץ, אמא שלי גם ילידת הארץ, אבל המוצא זה פולין, רוסיה, משהו כזה. אבל הוותיקים שהקימו את מדינת ישראל, כאילו לא מחדשים. לא ערבים חדשים. לא, ממש לא. ההורים שלי הקימו את המדינה. היא לא מדברת לדינו, מהסיבה הפשוטה, כי בבית אני מדבר עם אמא שלי, לדינו, צרפתית ועברית. אתה בעברית תומטרה? סליחה? היא חיה עם אמא שלך? כן, כן. מפדרה סמוריות. היא... ולמוס אינטרס גוונגס. אפילו רובה, גם ערבית. בזס. הלורה נוסה ואין קדינגווה סמוס אבלנדו. לא, סבא, אבל קשה לי לקלוט, ואני קלטתי יותר טוב את הצרפתית מאשר את הלדינו, מסתבר. אוקיי. אבל זה נחמד. זה זוג נחמד מאוד, תודה רבה לכם. תודה לך. תודה על השידורים שלך.